סוכה, 8. 8 ימים שנעשה בהם הנס. ידועה קושיית הבית יוסף, למה 8 ימים? הרי היום הראשון זה לא נס, זה היה ראוי לדלוק יום אחד, אז זה 7 ימים נס, למה עושים 8 ימים? 101 תירוצים נאמרו על זה. אחד התירוצים זה שעצם העובדה שמצאו לנו ליום הראשון שמן זה גם נס. עוד תשובה, שעצם העובדה ששמן דולק, כמו שאמר רבי חנינא בן דוסא, שהשמר השמן ילנס שמן וידלק, הוא אמר לחומץ וידלק, זה גם נס. הרבה תירוצים נאמרו בזה. בכל מקום יש לנו 8 ימים, שהם נקראים ימי קבעום לימי הלל והודאה. מה זה אומר הלל? הלל זה אומר שגומרים את ההלל עם ברכה כל 8 ימי החנוכה. יש לנו סך הכל 18 יום שהיחיד גומר בהם את ההלל כלשון הגמרא. 8 ימים של חנוכה, 8 ימים של סוכות, יום אחד של פסח, יום אחד של שבועות, נכון? אז יש לנו 8 ועוד 8 זה 16, אחד של פסח 17, ועוד אחד של שבועות 18 יום. זהו. שהחידוש הוא שאפילו יחיד, לא צריך ציבור של זה. לא. יש ימים. יחיד לא גומר בהם את ההלל. הוא לא אומר שהוא הלל שלם, זה חצי הלל. חצי הלל, מה שנקרא, בלי התוספות, בלי ברכה, כמו בראש חודש, כמו בחול המועד סוכות. כן, השם של זה יחיד, זה בגלל שאפילו ביחיד גומר, לא צריך שזה ציבור. זה העניין. יופי. למה באמת, מי יודע להגיד את התשובה? למה באמת דווקא בחנוכה גומרים שכל 8 ימים תעלה? למה לא רק יום אחד כמו בפסח? למה בפסח לא גומרים כל הימים, רק יום אחד? למה בסוכות כן 7-8 ימים? מה? איך? כל יום היה נס חזק וברוך, ממילא כל יום זה לא היום הקודם. זה חדש, כל יום זה נס חדש. יפה. יופי. ולמה בפסח לא גומרים תעלה? כל יום? כי לא היה כל יום נס, ובסוכות היה נס. איזה נס יש בסוכות? שאתה יושב תחת אקליפטוס? הכלל הוא כל יום שהוא שונה מחברו, אפשר להגיד כל יום הלל. אם הם לא שונים, הם סט אחד, אי אפשר. פסח, כל יום אותו קורבן. אותו קורבן, אין הבדל בין אתמול להיום, רק יום אחד. סוכות כל יום, קורבן אחר. 13, 12 פרים, 11 פרים, 10 פרים. כל יום קורבן אחר, חלוק בקורבנותיו, זה לשון הגמרא. ולכן, בסוכות. כל יום הלל, חנוכה, ריבוי הנס, כל יום הלל, פסח, אין, יום אחד, שבועות, כמובן יום אחד, זה מה שיש לנו, בזה סיימנו את הסט. ראש השנה וכיפור לא אומרים הלל, למה? שאלו מלאכי השרת לפני, כי הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, פני מים אומרים לפניך הלל בראש השנה. ראש השנה זה הרי ראש חודש. חג גם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אפשר ספרי חיים ומתים פתחים פתוחים לפניי ויאמרו לפניי הלל? השייך להגיד עליו. אוקיי, מה קשור המלאכה להלל? זה משהו אחר, אתה ממליך, בסדר, מה זה קשור להלל? הלל זה הלל. אוקיי, הילול, אבל זה לא הלל. כשאתה אומר הלל, אתה אומר, אלוהי עבדי השם וזה, וכל שם זה דברי שבח ושירה, דרך של שירה וזמרה. אינו מתאים לראש השנה, מכיוון שראש השנה זה זמן שצריך כביכול את אימת הדין. נכון שיש שמחה מיוחדת בראש השנה על מנוחת המלך, אבל עדיין להגיד על זה נראה קצת כאילו אתה ממעיט ביראה. טוב, בסדר. אז בחנוכה גומרים כל יום את ההלל. בואו נדבר קצת בדיני הלל, אם כבר דיברנו בו. הלל. אדם שברך ברוך אתה השם אל כל חמש הקדישנו במצוותיו וציוונו לגמור את ההלל. התחיל לקרוא את ההלל, שומע קדיש וקדושה, עונה? עונה. שומע... עוד רגע. מה הדין אם שומע אמן דברכות? מישהו מברך להניח תפילין, תפי ציצית, שהכל נהיה בדברו, בורא פרי אדמה, בורא פרי העץ, בורא פרי גפן, מה זה? עונה או לא עונה? עונה. למה? הלל, הדינים שלו בדיוק אותו דבר כמו פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה מתחילים בברוך שאמר, ומסתיימים במלך מולל בתשבחות של השתבח, בין שני ברכות הם, גם הלל, ברכה ראשונה
לגמור את ההלל. ברכה אחרונה, מלך מולה בתשבחות. ממילא, זה בדיוק אותו דבר. דברי שבח, דברי שבח, ממילא, כמו שכל דברי שבח מותר. אתה משבח, גם זה עוד שבח. לכן מותר לענות קדיש, מותר לענות קדושה. אין צורך לומר שמותר לענות גם שאר המינים שבקדיש. שם זה מחלוקת, הרב ושתי דעות. גם פסוקת זמרה, לענות גם על שאר המינים, כגון יש למה ועל ישראל, אומר הרב, יש שומרים שלא שומרים שכן, מי שרוצה ודאי שיכול לענות. ההלכה אומר שאפשר לענות. מה דין אדם שלא בירך על ההלל? שכח. התחיל. הגיע להודו לשם כי טוב כי עולם חסדו. לא בירכתי. יכול לברך, יכול לברך? כל עוד הוא אוחז בהלל, יכול לברך, נכון. כל עוד לא סיימתי את ההלל, אני יכול לברך. סיים, חלס, נגמר. ברכה לבטלה, מה זה? מה שייך? אמרת כבר. מה שייך? אמרת כבר. רוצה עוד פעם להלל בבקשה. מה זה רוצה עוד פעם? אין, זה לא שייך. כבר אמרת. כאן תהילים יורם אומר. יפה מאוד. יופי. עונה, ודאי. כמו ברוך שאמר, מה מרן פסק בברוך שאמר? ברוך שאמר והיה עולם, ברוך אתה השם בכבונה בתשבחות, סיימתי, ועוד לא התחלתי לומר מזמור לתודה. בסדר? עוד לא התחלתי לומר מזמור לתודה. לענות או לא לענות? אומר הרב מן הדין, מותר לענות, רק עדיף שיתחיל מעט כדי להתחיל. אבל פה בעלן זה קצת שונה בדין הזה, אתה צודק. כאן, אם עדיין לא התחלתי להגיד הללויה, לא יענה. למה? בהשתבח, מי יכול להגיד לי מה ההבדל? בהשתבח, ברוך שאמר, לא בירכתי אשר כדי שאנו בצדת שלנו לקרוז מירות. אין שם ברכה כזאת. לכן שם זה מועיל. פה אמרת לגמור את ההלל, ולא התחלת את ההלל. זה דומה לאדם. שאמר, ברוך אתה השם על נטילת לולב? אמן. מה אתה עונה אמן? עוד לא התחלת. כאן זה קצת יותר חמור. בשביל זה גם הפוסקים אומרים, שברכות קריאת שמה אינם באמת ברכות קריאת שמה. למה? אני לא מברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר כי שם צדת זמן לקרוא קריאת שמע. יש ברכה כזאת? לא. כתב הראש, כתבו הרבה ראשונים. לכן, אלא הם נקראו ברכות קריאת שמע, כי הם נסמכות לקריאת שמע, לא באמת ברכות קריאת שמע. לכן, בשביל זה יש ביניהם גם הפרש. זה עד 4 שעות, זה עד 3 שעות, זה לא אותו זמן. למה? זה כמו תפילה. וזה קריאת שמע. קריאת שמע עד 3 שעות, תפילה עד 4 שעות. אם יש לך מקל, תדפוק לו בראש. אפילו על אשכנזי אנחנו לא עונים. הרב כותב על אשכנזי לא עונים, כי לגבי זה ברכה לבטלה. ברוך הבא. לגביו זה בסדר, לגבי זה לא בסדר. אני סובר שלא צריך להגיד, ומילא אני אומר שזה ברכה לבטלה. זה כמו שאם אתה תשמע עכשיו אישה אשכנזיה מברכת, בבוקר ברוך שאמר והיה העולם. אומרת ברוך אתה השם יחמלה בתשבחות, זה מצוות שזמן גרמה, מה את מברכת? ברכה לבטלה לגבי, לא עונה אמן. ברכת יוצר אור, ברוך אתה שיוצר אמירות, ברכה לבטלה. לא עונה. אישה מברכת באשכנזייה, מברכת אשר כשיוצר יוצר של אישה בסוכה. כדעת רבנו תם, שאומר שיש שם יכולות. לגבי זה ברכה לבטלה, לא עונה. מה? מה הם עושות? ודאי שלא מברכות. אומרת, ברוך אתה מלך מולה בתשבחות. אין שם השם, זה ברכה לבטלה, מה זאת אומרת? מה זה, בדיחה? אישה שאומרים שהיא צריכה להתפלל, פירושו של דבר צריכה לקרוא ברכת יושב ברכות השחר, ברכת שעשה נקרצונו כמובן לדעת מרן, בלי ברכה, בלי שם המלכות, סיים ברכות השחר מן הדין, 18, זהו, כלום. רוצה להוסיף קריאת שמה, טוב שתוסיף קריאת שמה, כי תקבל מלכות שמיים, די. היא רוצה להגיד את הכל, תגידי, אבל את לא יכולה לברך, אין דבר כזה, מה תברך, היא געד ישראל. אין, כל ברכות קריאת שמה זה הכל מצוות של זמן גרמה, יש לה זמן, יש לה שעה ביום שהיא נגמרת. אז הזמן גרמה, זה ברכה לבטלה. בין תפילת שחרית, בין תפילת ערבית, זה אותו דבר. אין הבדל. ודאי שזה אסור. אתה רוצה שאישה תברך על תפילין? זה גם האשכנזים לא עונים, כבוד הרב. הוא בעצמו אומר ברוך שם, כבוד ברוך הוא לעולם ועד. זה מרמה מפורש. האשכנזים מברכים גם על היד, גם על הראש. כדעת, רבנו תם. יש גמרא. מה מסכת מנחות בקומץ רבה אומרת ככה. סך, לא סך מברך אחת, סך מברך שתיים. רש"י הסביר, כמו שאנחנו מבינים,
לא סך, מברך אחת, שזה אומר, להניח תפילין. ובזה אני פותר את הראש בברכה אחת. סך, מברך שתיים, דיברת באמצע, עשית הפסק, מברך על הראש, על מצוות תפילין. אומרים את השפות, לא, לא, לא. לא סך, מברך אחת, אחד על היד ואחד על הראש, תמיד. סך, מברך שתיים, אחרי שדיברת על הראש, אתה מברך גם להניח וגם על מצוות. שמעת? זה רבנו תם. להלכה? אצל האשכנזים, כן. כן, והאשכנזים, ואם בירך, כך פסק הרמה, כמו רבנו תם, אחד על אחד. אבל פסקים המון כמו רבנו תם, אשכנזים המון כמו רבנו תם. להלכה, תראה אשכנזים, מברך על היד. להניח, ועל הראש, תמיד, כל בוקר, על מצוות תפילין. ותראה אותו מיד, אומר, בואו, שמחתו לעולם בעד. למה אמרת בו עכשיו את עולם בעד? הוא חושש, אולי זה מחל לבטלה, יש בזה מחלוקת. יש בזה מחלוקת. אז הוא אומר, בואו עכשיו אותו לעולם בעד. מה? הם רוצים לתפוס את זה בשתי זוויות. ברבנו אותם יש הרבה דברים כאלה, למשל דוגמה, קח את המזוזה. למה אשכנזים שמים מזוזה באלכסון? שעמם להם, סתם. ספרדים ככה. יש מחלוקת בין רשי תוספות מנחות גם, כן? איך לשים את המזוזה? ככה או ככה? רשי אומר שאם יניח אותה ככה זה נקרא קבורת חמור ברבינה, נסור. צריך ככה. תוספות אומר, אבל יש דעות שאומרות לעשות ככה. מה נעשה באמצע? פשרה. בין זה לזה, בין שוכב לעומד, יהיה באמצע. אנחנו לא עושים ככה. עושים כמו פשט, כמו רשי, טק, ישר, לא זד. יש דברים שהם פשרה באמצע. עכשיו אנחנו לא חזים בפשרות האלה, בפוסקים שלנו. ב. אתה אשכנזי או ספרדי? ברוך השם. קודם כל תברך שעשני ספרדי. קודם כל הרווחת. אבל אתה צריך לדעת שיש גלות. לצערנו אנחנו היינו בגלויות. הייתה גלות אשכנז, הייתה גלות ספרד. גאוני רבני אשכנז היו במקומותם. גאוני רבני ספרד היו במקומותם. איש על מחנה ואיש על דגלו. כל אחד עושה קוראות רבותיו, כמו שקיבלנו, זה הדין, ככה צריך להיות. לכן אשכנזים יוצאים ביד רמה, נוהגים כמו דרכה, כמו הרמה. רבנו משה איש יחלס עליו השלום, שהיה גאון עולם, צדיק יסוד עולם, יחיה מת. יחיה מת, הקים אותו. ואנחנו נגיד כמו ראות מרן הבית יוסף, וכל אשר יאמר לכם יוסף תעשו. כל אחד חייב לנהוג כמנהג אבותיו, ואם לא נוהג כמותם, עובר על לא לתיטוש תורת אמך. זה דין. לכן, ספרדים כמנהגם, אשכנזים כמנהגם. עכשיו, אתה תפילין שלך, איזה תפילין הם? בעיקרון, גם ספרדי שהניח תפילין של רש"י, של אשכנזים, וגם אשכנזים שהניח תפילין של ספרדים, כאשר בתנאי, יש תפילין כאלה של אשכנזים שיש בהם פרשות פתוחות. כדעת התז, שלשיטתנו זה פסול. אם יש לך כאלה תפילין, זה בעיה. אבא שלך קנה לך מתי? בבר מצווה? ממי הוא קנה? סתם ככה, עצם העובדה שאבא שלך דתי? באותה תקופה שהוא קנה, הוא היה בעל תשובה כבר? בדרך. ממי הוא קנה תפילין, אתה לא יודע. בכל מקרה, שיהיה מה שלא יהיה, תמיד כדאי שתיקח את התפילין שלך לבדיקה קודם כל. תביא לי אותם, בעזרת השם ייקח אותם לבדיקה, מה יש בפנים? בכל מקרה כדאי לקחת אותם לבדיקה. אחרי שכל כך הרבה שנים עברו, כדאי מאוד לבדוק. ואז רואים את צורת כתיבה, רואים את האיכות של הכתיבה, את האיכות של הסופר, רואים אם יש חסרות ויתרות, רואים אם יש טעויות באותיות. יש הרבה פעמים שתפילין הם פסולות. ואם הן לא טובות, אז יש מצב שאפשר לתקן, יש מצבים שאין מה לתקן, אי אפשר לתקן, צריך להחליף. סנטימנטים יש רק בתוך הזה, אתה יודע, איפה במזנון, איפה שהזכוכיות, שם יש סנטימנטים, אבל בתפילין אין סנטימנטים. עכשיו יש לי סנטימנטים לתפילין, תפילין זה מצווה, עכשיו סנטימנטים זה לא שייך. איך להניח? את צורת ההנחה עצמה? צורת ההנחה עצמה היא כזאת, שמים את התפילין על היד קודם כל, לא מוציאים את הראש, מוציאים תפילין של יד בלבד, כדי שלא יפגע במצווה וצריך להעביר על המצווה, מוציא את התפילין, שם אותם על היד, לא מהדק עדיין, מברך, ועובר לעשייתן, אחרי שבירכתי זה ההידוק. אז
צריך לזכור שתמיד מניחים תפילין, אסור לשים אותם למעלה. צריכים להיות נוטות יותר כלפי מטה. חצי מהכיבורת, חצי של השריר, מפה למטה. שיטת בדיקה הכי פשוטה זה לעשות ככה. תקפל את היד ותעשה ככה. אחרי שמקופלת, זה הגובה שהם צריכים להיות. מניח תפילין, אנחנו מניחים ככה. אשכנזים מניחים ככה. הם עושים, לא משנה, אני שאלת אותי איך ספרדים עושים. תכל'ס זה לא משנה, אבל משום מה תיטוש תורה דימך, ודאי שראוי. מניחים תפילין, אנחנו עושים שמונה, שהם למעשה שבע, חצי וחצי פה, הם עושים שבע. וואלה, אני עושה שבע. שמונה צריך לעשות. כי ביחד זה שבע, כי יש פה חצי ופה חצי, ויחד זה נהיה שמונה. מגיע לפה, שם פה, עומד, שם את הראש, תסתכל שהוא עומד במקום, צריך להרים קצת שערות, לראות שהבית לא עובר לגובה גדילת הסמיכת השערות. אם זה עובר את הגובה הזה, זה פסול, זה כאילו לא ינח את התפילין. פה מאחורה שהקשר ייגע בעצם הזאת שמאחורה. אם זה לא טוב, צריך להקטין או להגדיל, לראות לפי העניין. אחרי שסיימת את זה, אנחנו מעבירים את הרצועה מפה לפה. 1, 2, 3. 1 פה, 2 פה. תראה, אנשים עושים פה, לא יודע, עושים סלט, שעוד מעט לא עושים פה. זה כמו בן אדם, כמו שצריך לפי הלכה. פה אחד, פה שניים, חוזר לכאן, וסוגר. איך אתה עושה? בגלל שאני עושה שבע, ופה על האמה אני עושה אחת, שתיים על הפרק, ושלוש על הפרק, עוד אחד, ואז כמו איקס. לא הבנתי, אתה עושה אחד פה, ושתיים פה? אני מסובב אחד פה, סביב זה. עוד אחד סביב הפרק עצמו, עוד אחד כאן, ואז עושה איקס חוזר. לא, בפרק לא שמים כלום, פרק לא צריך להיות. אחד פה, שתיים פה. מתחיל מהפרק, מתחיל מהשני, מהפרק השני, מהחלק השני של זה, ואחר כך שניים פה, ומפה חוזר לפה. טוב. יפה מאוד, מצוין אני. יופי, זה העניין של הנחת התפילין, נחזור אל ה... מה? כן, אין מעבירים אל המצוות. כן. אז הוא שם הפוך, הוא שם את זה למעלה וזה למטה. אין בעיה, אין מה לעשות. תוציא, תחזיר ותשתמש. כי קיים עלן, אפילו שפגש בתפילין של ראש תחילה, צריך להעביר על המצווה. למה? כי התורה אומרת, והיו לתותפות בין עיניך, כל שבזמן שבין עיניך יהיו שניים. אין מצב שיהיה על הראש תפילין ואין על היד. אין דבר כזה. ולכן, בגלל שהתורה אמרה כך, אין מציאות. לכן, תחזיר, תוציא של יד, תניח ואחרי זה תוציא של ראש. כן, אבל התורה אמרה שבכל זמן שבין עיניך יהיו שניים. חייב שיהיו שניים בזמן שבין עיניך. כן, הרב הגדול. כן. שמעתי על המרד של האדון לצבוע, אם הוא אומר, אם זה ראשון, הראשון של חוש לראש, שיוציא את זה כאילו מהצדים הדנית הזה, ואז עוד פעם, ואז ייקח את זה של יד, ויניח, והוא לא עבר על, אני חושב ככה, זה מה שאמרנו. אמרת כמו שאמרנו, אותו דבר, בדיוק. צריך להחזיר. שם אותו חזרה במקום שלו, מניח את היד, ואחרי זה מניח את הראש, מוציא אותו, מניח, מה הבעיה? בוודאי, כאשר יחנו, כן ייסעו. מה זה אומר? כמו שהנחת, כך תוריד. איך הנחת? הנחת את היד ואחרי זה את הראש, עכשיו בהורדה, חוזרים אחורה. מורידים את הראש, מוריד את הראש, לפני שאני מוריד את הראש, אני מוריד קודם פה קצת, אני מוריד עד פה, מוריד ראש, מקפל, אחרי זה מוריד יד, מקפל. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, ימי שלישי ביהוד, ברחוב סביה חתוק השביעים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, רחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט carvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד.
להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.